המדרש אומר, היה אדם אחד עני מרוד, הלך ברחוב, ראה משהו זהב, הרים, בא לשתו, אמר לה, מה זה? אמרה לו, כפתור זהב, מה, אתה לא יודע מה זה? לא, אף פעם לא ראיתי. אמר לו, כפרה עליך, מה תעשה עם זה? אמר לו, אני אמחור את זה. אמר לו, מה, אתה מפגר? שים על החולצה. כן, כן, אשתי, כן, כן. טוב, חוכמת נשים, בנתה ביתה, אמר לי, שם כפתור זהב. יצא החוצה, חזר, אמר לה, כולם הסתכלו, אמרו לי, מה זה? צודקים, מה זה? כפתור אחד, כל השש האחרים, כפתורים פלסטיק? לך כחלווה, תעשה את כולם זהב. אמר, טוב, אני אעשה את כולם זהב, והלך, קנה הכל זהב, לקח הלוואה. רצה מרצדס ב-20 שקל, עשה הלוואה. הלך לפימה, פאמה, פומה, עשה הלוואה. בא הביתה, אמר לה, אה? או, אמרה לו, שאתה בקע, אתה רואה? צא החוצה, תראה להם שאתה... יצא החוצה, אתה כבר אמר לו, מה זה? הכל זהב, אבל תראה את החולצה דאויה. בא הביתה, אשתו אמר לו, אמר לה, נו, אתה מבינה? הכל זהב, החולצה, אמרה לו, צודקים. זה הקשיב לי, לך תביא פול שרק. שים על זה את כל הכפתורים זהב. הלכה, קנה בד מצרי, 1,500 שקל, שם את כל הכפתורים מזהב, בא הביתה, אמר אשתו, נו מה, איך? אמר לו, תצא, תראה. יצא החוצה, כולם אומרים לו, וואו, איזה יופי, וואו, איזה חולצה, איזה כפתורים. בא הביתה, מה אומרת לו אשתו? נו, זה גברי מה שאתה עושה? אמר לה, מה? לך יש כזו חולצה ומה איתי? אמר, ארור היום שמצא אותי את הכפתור זהב הזה, למה הכניסה אותי? אני, היה לי טוב, היה לי חולצה דאויה, היה לי חולצה פשוטה, כפתור עם פלסטיק. אמרה לי, מצאת, לך תיקח הלוואה לקחתי, לך תחליף בגדים החלבתי. אני כבר בחובות של 200,000, ועכשיו היא רוצה גם היא כזה, מאיפה? ארור היום הייתי הולך... אבל זה החיים, עמית. בן אדם יש לו קצת, רוצה הרבה. תהנה מהקצת שלך. אתה רוצה ליהנות מה שלא שייך לך, ממה שגנוב, ממה שלא שלך, ממה שלא מתאים לך. אל תחיה את החיים שלא מתאימים לך. תחיה מה מתאים לך, מה יש לך, מה מתאפשר לך. לפחות תחיה נורמלי. יש לך לקנות מיטה ב-100 שקל, תקנה ב-100 שקל. לפחות תירדם בלילה. לא, כולם קונים הולנדיה, רבנו. כולם קונים באירופלקס. מה? אומרים לי מזרון ענן. מה, לא מגיע לי לחיות על ענן? כפרה, תחיה על ענן, מה אני אגיד לך? תעשן גרס כל היום, תקנה מזרון, מה אתה רוצה ממני? הולך, קונה מזרן ב-15,000 שקל, מה אומר לי? ידעתי שבסוף אני אביא אותה. נראה לך, כולם ישתו על ענן ואני אשב על גרש. איך השינה? אומר לי, על הפנים, רבנו. למה? אני כל לילה לא נרדם על המזרון הזה, מה קרה? לא, המזרון נוח, רק אני לא יודע איך להירדם במחשבות, איך שלם את התשלומים. התשלומים הרגו אותי, רבנו. אתה טומטום, אתה. העיקר קנה מזרון ב-15,000, חילק ל-5 תשלומים של 3,000, לא נרדם בלילה. הוא אומר, המזרון נוח, רק אני מתגלגל, לא יודע איך לשלם. יא טומטום. אבל זה אומרת הגמרא, ככה רוב בני אדם. מתחייבים למה שלא מתאים להם ולא יכולים. למה? שופוני. להראות מה שלא מתאים לי, אלא מתאים לאחרים. תפסיקו לחיות לפי הבחוץ. זה השיעור שלי היום. תפסיקו לחיות לפי הבחוץ. הבחוץ יגמור אתכם. הבחוץ יזרוק אתכם. הבחוץ יגמור לכם את החיים, את הכיס, את הנפש, את הבריאות, את החיים. תביא אישה לפי מה אומרים בחוץ. אל תביא אישה מה אומרים בחוץ. תביא אישה מה אתה רואה בפנים. יהיה לך טוב בחיים. תזכרו את זה.